הנה כדור חופשי לזכות מכבי נתניה. זה עולה למרכז, בן דיין! הכדור הזה הולך החוצה, איזו הגבהה נהדרת. בונדיה עם ההגבהה, יציאה לא טובה, או בעצם אין יציאה של מאיר כהן. הנה, מה שדיברנו בדיוק על ההגבהות המצוינות של בונדיה, הוא סובב את הכדור, מסוכן מאוד, מצוין, לדדי בן דיין, שיש לו טיימינג מצוין, משחק ראש מהטובים בליגה שלנו. יש שם שני שחקנים נתניה, לא עם השחקן הגנה אחד. ועכשיו זו המתפרצת של סכנין. הנה בוזגלו, הנה בוזגלו, הנה חלילה. איפה מסירת הרוחב של חלילה? הגבהה טובה! איזה ביתה לעמוד של יבוריאן! איזו התקפה נהדרת, זה לא נגמר! ועכשיו זה בחוץ! יופי של מהלך של בני סכנין, וכמה רגש במסירה של חלד חלילה. אמנם הוא קיבל קצת עזרה משחקני ההגנה, תראו את המסירה, חלילה. עושה כאן הטעיה אחת, מקפיץ את הכדור. במזל, אין כאן שער לסכנין. ובונדיה, מהלך טוב שלו. איפה המסירה? איפה הביתה? ואיזו ביתה הוא משחרר תחת לחץ. מאיר כהן מצליח להדוף את זה בקצות האצבעות. ובונדיה עושה מהלך נהדר. עובר שם שני שחקנים, משחרר פצצה. שהייתה הולכת לתוך השער. הנה הגבהה של בוזגלו, והכדור ברשת! שער עצמי, אם אינני טועה, אני חושב שזה היה תמיר כהן, וזה 1-0 לזכות בני סכנין. דקה 41, סכנין עולה ליתרון של 1-0, בואו נראה. בואו נראה. לא, לא, זה היה יאיה פטי, עם נגיעה, עם משפיץ של הנעל, מצליח לעטות שם את לירן שטראובר. מאיפה הרגל הזו הגיע? אקרובטיקה יפה. קודם כל, הגבהה יוצאת מהכלל של בוזגלו, בדיוק לאזור הנכון, האזור מסוכן, איפה ששטראובר לא יכול להגיע לכדור, ופטי בפעולה אקרובטיקה. בוזגלו מגביע! כדור שם כמעט, כמעט מגיע ליבוריאן. הנה קרופניק. הרחקה הכי מדויקת שלו היום. בוזגלו, מה שעושה בוזגלו באגף שמאל. איפה רוחב בוזגלו? ואין שם שער! איזה שחקן מאור בוזגלו. ועם שחקני בני סכנין היו קצת יותר מאמינים ביכולות שלו. סכנין הייתה כאן כבר ב-2-0. גם גנאים וגם פטי, ושוב פטי עושה זאת! חצי עקב של פטי, חצי נגיעה של יבוריאן, וזה 2-0 לזכות בני סכנין. מכבי נתניה לא מפיקה לקחים. מכבי נתניה סופגת את אותו השער שהיא ספגה. אני חושב שזה שער של בוזגלו. אז אמרנו חצי לפטי, חצי ליבוריאן, בוזגלו בא ולוקח הכל. אתה לא מרוצה, והוא יודע שהוא צריך לקרות כאן משהו דרמטי במשחק של הקבוצה שלו. הנה כדור הקרן, והנה שער של דדי בן דיין! 2-1 לזכות בני סכנין, נגיחה הולכת בדיוק למקום הנכון, ואולי זה יפיח רוח של חיים בשחקני נתניה, וייתן לנו כאן 10 דקות, כמו שאנחנו אוהבים. וילנר סוחט חוץ. עוד חצי דקה. הנה סמיוני. והנה השריקה לסיום המשחק, חצי דקה לפני סיום תוספת הזמן. אבל זה כבר לא משנה, בני סכנין מנצחת 2-1 בצדק את מכבי נתניה. יאיה פטי ומאור בוזגלו על הדקה 41 ל-56, בן דיין ניצח רק לצמק.